זה האוטו שלי. אין לי אוטו אחר. אני רוצה לזוז קצת. כל זוזה זה סיפור. עקום הכיסא זה סיפור. אז זה מה יש. כשאתה רוצה להפעיל שריר, זה מתחיל במוח. וזה יוצא משם אות לעצב לשריר, וזה מופעל. אצלי הוא נחסם בדרך בגלל איזשהו חומר. ההסבר מאוד... זה פשוט, אבל לפתור את זה כנראה מאוד מאוד מסובך. ההבחנה זה מחלה שנקראת תיזק של הגיל המבוגר, מחלה מאוד מאוד נדירה, שבה מצטבר במוח איזשהו חומר שלכל אחד יש ממנו כמות מסוימת, הוא נחוץ לתפקוד הנורמלי של המוח, ובמחלה הזאת אין מה שיפרק את החומר הזה, יש מה שיבנה אותו מחדש בצורה לא נכונה, ואין מה שיפנה אותו. הגבנו בהתחלה תגובה פשוטה של אבל. כל המשפחה, לא אכלנו, לא שתינו, לא ישנו, ולא הפסקנו לבכות. נמשך זמן די קצר, ואחרי זה, היות ואמרו לנו שזו מחלה שהיא גם חשוכת מרפא, וגם פרוגרסיבית, וכמה שהמצב קשה היום הוא ילך ויחמיר, נכנסנו לאיזה מצב רוח של קבלה, של העובדות, קבלה של הבשורה. אנחנו החלטנו לנסות לחיות חיים רגילים, את כמה שאפשר. להחליט זה דבר אחד, לבצע זה קצת שונה. ואחרי הלם ואבל ראשוני, התגייסנו לניסיון הזה להיאבק במחלה. מה שאנחנו בעצם מנסים לעשות זה בשלב ראשון לייצר את החלבון הפגום, כי החלבון הפגום בצורה מסחרית או בכלל במחקרים לא ייצרו אותו בכמויות שמספיקות לייצור המוני בשביל טיפול, ואנחנו מנסים בעצם למצוא איזושהי דרך להעביר אותו למוח. אנחנו מקווים לעצור את המחלה במקרה הטוב, במקרה הפגום. פחות טוב, ואולי להשיג אותה לאחור, במקרה הפנטסטי. והזמן הוא ככה אויב באמת הכי גדול שלנו, ולכן המחקר הוא כל כך דוחק, כל כך דחוף, הוא כל כך בהול. הקושי הוא עצום, הכל יקר, ובכל זאת צריך להשיג אנשים שישבו, שיבנו, שיעשו את הבדיקות הנחוצות, זה צוות שהוא יקר להחזקה. אנחנו השקענו בפרויקט הזה מספר לא קטן של מיליוני שקלים עד עכשיו. חלק גדול מזה מהמקורות של מענקי מחקר, וחלק לא פחות מתרומות שגייסנו במשך הזמן. אלמלא התרומות ודאי לא היינו מגיעים לאן שהגענו היום. אני חושבת שבשלבים הראשונים שהתחלנו אותו, אז התחושה הייתה שהסיכויים הם לא גדולים, אבל עם הזמן שאנחנו רואים שיש בכל אופן תוצאות, אז אני חושבת שהסיכויים בהחלט הם לא רעים. קשה לי לקמת את זה, להגיד מספרית, אבל אני חושבת שהסיכויים הם לא רעים, אם אנחנו נמשיך בדרך לפחות שאנחנו ממשיכים בה כרגע. הם כבר עשו כברת דרך מאוד משמעותית, עברו כמה משוכות, שרבים אמרו להם שאין סיכוי שהם יעברו, שזה חלומות באספמיה. וכרגע המצב הוא שפשוט אנחנו זקוקים להרבה כסף כדי להביא את זה למצב שזה יהיה בר יישום, אבל המצב כרגע הוא בהחלט אופטימי. בהתחלה זה היה סיכוי שהוא בסדר גודל של באמת שיגעון, ועכשיו זה נראה משהו שהוא אולי בהישג יד. Thank you.
Thank you.